כיף לצאת בעוד חמש דקות. מה זה, פתוחה? אתה מצחיק. אני אף פעם לא בוכה. תראי לי את העיניים שלך. אבל מה פתאום שאני אבכה? לא יודע, יש בחורות שבוכות כשהחבר החייל שלהם עולה לרכבת. משונה, לא? כן. אני שמח שאת לא מהן. אני בסדר. אני שומרת על עצמי. גם כשהרכבת תזוז, אני רוצה שלא תבכי. אני לא אבכה. ואף פעם לא יקרה מה שיקרה. אתה באמת לא צריך לדאוג בקשר לזה. את מבטיחה. מבטיחה? שלא תבכי. אף פעם. אפילו אם. גם אז לא. למה לא? מה? למה לא? רגע, אתה רוצה ש... לא. אני רוצה שלא. מספיק שאוהבים בלב. מספיק שאוהבים בלב. באמת, לא? כן, בטח. ואת אוהבת אותי בלב, לא? כן, בטח. תגיד, אתה בטוח הרכבת עם זה בחמש? לא יודע, ככה כתוב בלוח. ואת לא צריכה להפסיק לרקוד או לצאת לקולנוע בגללי. זה יהיה בסדר. מדבר בכנות. אני לא רוצה שתשבי כל היום בבית ותחכי למכתבים ממני. אבל אמרתי לך שזה יהיה בסדר. אני שמח שאת כל כך מבינה. אני בסדר, אה? אני לא כמו אבא זאת הקטנות האלה. 100%. בכל זאת, ביקשתי מאוסקר שדאג לך. חמוד שלי. לא היית צריך. אני כבר ביקשתי ממנו. אה? מאוסקר. וגם ממקס. מה? טוב עשית. בחורים נהדרים. אוסקר, הוא רוקד נפלא. תצאי לבלות, אל תחשבי הרבה. מקס קנה אותו. תצאי לטייל, אביב. זה יהיה נהדר. עוד הערב, בקולנוע. אוסקר כבר קנה כרטיסים. הרכבת, אני מוכרח לעלות, תשמעי. אם יקרה משהו, תשומעת, תבטיחי לי שתשכחי. מה הוא אמר?